סיימתי כעת הערכת מצב בפיקוד המרכז, לראשונה עם אלוף הפיקוד הנכנס. גזרת פיקוד המרכז היא גזרה שבה טרור מבעבע. בין היתר כתוצאה מהכוונה של איראן, חיזבאללה וגורמים אחרים ששואפים לערער את המצב כאן. אתמול פעלנו 2,000 קילומטר ממדינת ישראל. אנחנו נמצאים עכשיו בלב מדינת ישראל. גם כאן אנחנו נדע לפעול. לפני חודשים אחדים הסרתי את המגבלות על הפעלת כלי טיס של חיל האוויר, כולל תקיפה בפיקוד המרכז, על מנת לסכל טרור מבלי לסכן חיילים באופן מיותר. אם יהיה צורך, אנחנו נרחיב את העניין הזה. הנחיתי את פיקוד המרכז, את צה"ל, את הרמטכ"ל, לוודא שכל פעולות גדודי הטרור בתוך מחנת הפליטים מסוכלות, ואנחנו הולכים ומרסקים את הגדודים האלה בג'נין, בטול כרם, בטובאס ובמקומות אחרים. אנחנו נפעל בהתאם, לא נאפשר להביא מצב שאזרחי ישראל יהיו תחת סיכון כתוצאה מפעולתם של טרוריסטים שמוכוונים מאיראן.